שלום. אורות קוף יוד בית שורה ארבע. שבוע הבא אין שיעור. הלימודים הגדולים והעמוקים על עולם הבא, עולם הבא, ימות המשיח, תחיית המתים, לימודים גדולים ועמוקים המתפרסים למעלה מהחושים, כי בחושים אנחנו לא קולטים את העולם הבא בכל אופן. העולם הבא אין בו גוף, אז זה מעבר לחושים. והגבלותיהם, החושים הם טובים מאוד, אבל הם מוגבלים ונושאים דעם למרחקים, מאות שנים, אלפי שנים, מיליונים שנים, תחיית המתים, על אותם הגדולות של חיי עולם הבא ותחיית המתים. עולם הבא ותחיית המתים אלו שני דברים. עולם הבא זה העולם אחר המוות, שנותרת הנשמה. העולם הבא הזה הוא קיים היה עכשיו. אז למה הוא נקרא עולם הבא? הבא אחר המוות. ואין גוף, ויש תחיית המתים. זה עולם אחרי ההיסטוריה, עם גוף. הנשמה זה בעולם הבא, עד תחיית המתים. וחיי הנצח בכלל, בכל חליפותיהם ושינויי צביוניהם. הרבה הרבה מדרגות של עולם הבא. עולם הבא, עולם הבא אחר עולם הבא, גיהנום, גן עדן, חיבוט הקבר, כף הקלע, הרבה הרבה בירורים. אשר אלה אשר היו מקודם קניינם של יחידי סגולה. מי עסק בזה קודם? יחידי יחידים, לא הכלל, כי זה לא נגע. לא עוסקים בבעיות שלא נוגעות לחיים. נעשו אתה לקניין כללי לאומה. עכשיו זה נעשה לאומה. לכאורה זה התקדמות, אבל באמת זה נובע מנפילת ההווה. ההווה נהרס לחלוטין. אז יונקים אוויר צח מעתיד. על ידם שאפה רוח. האומה. כי ההווה היה גיהנום. כמו שאנחנו רואים בספר קהלת, מה היתרון לו לאדם בעמלו שעמול תחת השמש?
תחת השמש בעולם הזה אי אפשר למצוא נחת. צריך לעמול, לא אמרנו לא לעמול, אבל אין לאדם יתרון. לפעמים יותר צרות, לפעמים פחות צרות, אבל זה לא יכול להיות פתרון חידת הקיום האנושי, שהוא כל כך מסובך הקיום האנושי. גי תלאות בספר הישר. מה הפתרון? הספר קהלת מציג פתרון. תראה, בכל מצב, עבוד את השם, פתרון. אבל זה לא ממצא. זה לא מספיק. אז איפה הפתרון? אחר המוות. המילוי. חלק קטן מהפתרון פה, חלק גדול אחר. בינתיים את האלוקים ירא ואת מצוותיו שמו, כי זה כל האדם. זה הפתרון פה. מה זה משנה? אם אתה עני או עשיר, בריא או חולה, את מצוותיו שמו, את האלוקים ירא. זה הפתרון פה. אבל האושר והשמחה והעונג ואפילו ההתענגות על השם זה אחר. ובאומה התחילו לדבר על האחר כך, כי ההווה לא היה טוב. בזמן שיר השירים אשר לשלמה העולם, הגן עדן היה פה, העולם הבא היה פה. אז לא יצא לדבר על עולמות רחוקים. הם המשיך אולי את האורה האלוקית במובן רחב ונעדר, כי בעולם הזה האורה האלוקית הייתה קטנה, מצומצמת. בספר מסילת ישרים פרק א', אתה לא יכול לעלות על הדעת שהשם ברא את העולם בשביל העולם הזה, כי ימיו קצרים ומלאים החובים. אז זה לא עבודה טובה, זה ברור. זה הפרוסדור, יש תרקלים. הם המשיכו לה את ההורה אלוקים ובזן הרם נהדר, החובק בזרועות וזו, עולמיין, עולמים נשחיים, עולם הבא, תחיית המתים, ונותן מחיה לרעיונות מתנסים, רעיונות שמתנסים מעל העולם הזה. לפני זה הוא קרא לזה, לימודים גדולים עמוקים מתפרצים למעלה מהחושים. אשר הכיכר של הגבלות החושיות צר להם. דרך החושים אתה לא יכול לקלוט את אותם העולמות. זהו, שני שינויים חלו בגלות ובזמן בית שני, שהיא חצי גאולה, חצי גלות, הכנה לגלות, בין השמשות. בית ראשון זה גלול, זה גאולה, גלות זה גלות, זה לילה, ובית שני זה בין השמשות. כמו היום, עלות השחר, התחלת גאולה, התחלת דגלות. התחלת לדעת.
מצבי ביניים. זה שינוי אחד שאנחנו התחלת לגלות. שינוי שני, שמתחילים לדבר על עולמות גדולים ורחוקים. עוד שינוי, המעבר מן הכלל אל הפרט. הכלל על הפנים. מלכות ישראל לא שווה כלום. זה מושחת מקולקל. גם מלכות ישראל היא חצי גאולה, חצי גלות. מלכי ישראל משועבדים לרומאים, משועבדים ליוונים. לפעמים היו אצל החשמונאים, צאצאים, שני יורשי עצר. אחד היה חבר של הרומאים, אחד היה חבר של אלה, ולחמו ביניהם. זה לא... אין מה למצוא שם מזור ופרנסה רוחנית, אלא הצטמצמות לפרט. פרקי אבות, ספר, איך להיות אדם טהור, קדוש וכו'. איך להיות לא עם הארץ, חומרי. איך להיות אדם רוחני. ממילא בגלות נהיה מפוזרים. פה יהודי, פה יהודי. אפשר ללמוד לשרוד פרט. וגם אז אי אפשר היה להחזיק מעמד. אז היה פרט. תלמידי חכמים, או משתיק החבר. חבר עם הארץ. למה חבר? כי עם הארץ הוא אגואיסט. הוא רק חושב על עצמו. תיזהר, אל תלך איתו בדרך, הוא יכול להרוג אותך. אל תשיא ביתך לעם הארץ. הוא אדם גס. הוא דורס ובועל. מעליב אותה, דורס אותה, ואחר כך עושה דברים כאלה. הוא לא בן אדם. יכול להיות שהוא עשיר, והוא בעל מחמה, והוא חכם. הוא לא בן אדם. הוא פרא אדם. אל תתחתני איתו, שום פנים באופן. לכן, יש שהצליחו חכמי ישראל, בנו אסטרטגיה שלמה איך לבנות יהודים צדיקים טובים וירי שמיים וחמת הפרט. מה שנקרא בימינו חרדים. אז זה משהו לא טוב חרדים? לא, טוב מאוד חרדים. אלא שעכשיו אנחנו כבר לא בגלות. אנחנו עכשיו בין השמשות, זאת אומרת בעלות השחר. והם לא, הם חוששים מזה. הם אומרים, כאשר יהיה אור, כאשר יהיה יום, אנחנו באים. במצב הביניים אנחנו עומדים בצד. מלכות ישראל, זה ממשלת ישראל, זה לא ממשלת הרישה. אבל זה עוד לא משיח. זה באמצע. אנחנו נחכה ונבוא. אבל זה לא הנושא שלנו כרגע. וכיוון שהפרטיות נשא ראש. עכשיו אנחנו נעשים דת של פרט. מה זה דת של כלל? ממלכת כהנים, גוי קדוש וסחה לגוי קדול, והייתם מסגולה מכל העמים.
מה שנקרא לפני כן הידיעה האלוקית. עכשיו הפרטיות נשא ראש, מה שנקרא הידיעה הדתית. אני יהודי דתי. מה זה יהודי דתי? שומר שולחן ערוך, הוא דתי. אין בשולחן ערוך הלכות של מלכות. יש ברמב״ם, הלכות מלכים, הלכות בית המקדש, הלכות קורבנות. אין כל זה בשולחן ערוך. שולחן ערוך זה הלכות שנוהגות היום. היום זה בגלות. הפרטיות נעשה ראש. במקום דת, במקום עבודת השם של כלל, ואז מה היה עם הפרט? נושא כבר הסברנו, הסברנו. ודאי גם של הפרט. של לילה, לילה של הפרט. הפרט מתוך הכלל הוא לילה מהפרט הבודד. ודאי. אבל עכשיו הפרטיות נשא ראש. עכשיו אנחנו מתרכזים בפרט. ורגשי דאגת הפרט הרוחנית נשמעו מתוך השפעה רחוקה של הידיעה האלוקית. הידיעה האלוקית היא רחוקה, היא רחוקה. היא לא עומדת על הפרק עכשיו. אלא מה יש עכשיו? אידיאה דתית. אידיאה דתית זה השפעה רחוקה. קצת, מעין. קצת מהאידיאה האלוקית. עכשיו הפרט. מיד מצא לו גם העולם החיצוני מקום להתגדר ברוחניותה של האורה הישראלית במוסר התורה וברגש אמונת אלוהים הרוממה אשר בתוכה. קרה משהו שזה לא הנושא שלנו. הנושא שלנו זה עם ישראל. אבל עקב זה נגררים לניתוחים מה קרה אצל הגויים, שבסופו של דבר גם זה נוגע לנו, כי אנחנו חיים בין הגויים. הגויים מצאו עניין בדת ישראל, כי הדת אצל הגויים היא פרט, היא לא כלל. לא כתוב על העם האנגלי ועזרה לגוי גדול ממלכת כהנים וגוי גדול, אלא אנגלי פרטי הוא חייב להיות בן אדם מסוד בנוח, הוא חייב להיות אדם הגון, נקודה. אבל אין מצוות על המדינה. המדינה היא, כפי שכתוב פה כמה פעמים, חברת האחריות גדולה, חברת ביטוח. לכן אצל הגויים היום יש הפרדת דת ומדינה. בכל המדינות המערביות, המודרניות, חוץ מאחת, מדינת ישראל. זו המדינה המודרנית, המערבית, היחידה, שאין הפרדת דת ומדינה. אמנם לא הוחלט על זה רשמית, וזה לא כתוב בחוקה, אבל זה נמצא בחוקה הבלתי כתובה שנקראת הסטטוס קוו. שזה צילום מצב מסוים והסטטוס קוו לפעמים מושך לכאן, לפעמים מושך לכאן, אנחנו מכירים. אבל אין הפרדת דת ומדינה. במוסדות המדינה האוכל כשר, בצבא ובכל מקום מדיני לאומי. הנישואין
נישואים רשמיים הכל על פי הלכה, גירושים על פי הלכה, גיור על פי הלכה. אז יש סדקים פה ושם, ידוע, ידוע. שבת, שבת ברשות הערבים, השבתה, כן, פותחים בחנויות, לא פותחים בחנויות. במדינות אחרות זה לא ככה. וגם חינוך דתי, חינוך דתי על חשבון המדינה, ישיבות על חשבון המדינה. בארצות הברית אין חינוך דתי על חשבון אמריקה, יש פבליק סקול. אתה רוצה בית ספר יהודי דתי, מכיסך. כמה זה יעלה לי? $1,500 לחודש לילד. לא כולם עשירים באמריקה, אז הוא לא יכול. ישיבות באמריקה זה לא על חשבון המדינה. אבל אנחנו היהודים באמריקה משלמים מיסים בשביל אמריקה, לא בשביל ישיבות. אז מה קורה שם בישיבות? ישיבת סאטמר, כשאתה רווק אתה משלם, כשאתה נשוי שלום. אין לנו כסף לתת לאברכים. התלמידים משלמים בשביל אוכל וזה, אבל אברך, איך הוא יכול לשלם? שלום אברך, אין אברכים חוץ מהשירים כמובן. הפרדת דת ומדינה. אף על פי שבארצות הברית, לא יודע כמה, 98% הם דתיים, אבל יש הפרדה. זה עניין של הפרט, הם לא נגד הדת. אחוז עצום של דתיים, דתיים יותר, דתיים פחות, בסדר, אבל מאמינים באלוהים. אבל זה לא עניין של המדינה. אסור ללמד בבית ספר דברים דתיים. יעשו לך משפט. ואז מה ישיבה יוניברסיטי? ישיבה יוניברסיטי זה כפוף לכללים של האוניברסיטאות. ויש לימודי יהדות, מה אפשר ללמוד? באוניברסיטה בארץ אפשר גם ללמוד על, אני יודע, תרבות יפנית וכל מיני, לא יודעים. לא יכולים לעשות מה שהם רוצים. זה לא ישיבה. ישיבה אוניברסיטה. יש אוניברסיטאות קתוליות. אם כן, מיד מצא לו גם העולם החיצוני מקום להתגדר, להגדיר את עצמו, להיכנס ברוחניותה של האורה הישראלית. חיקוי מצא חן ביניהם, זה משותף. אצלנו דתיים פרטיים, הם דתיים פרטיים. אז התחילו ללמוד מאיתנו במוסר התורה, או דברים יפים מוסריים. וברגע שאמונת אלוהים הרומם אשר בתוכה, אמונת אלוהים עליונה, הגויים התחילו להיות מושפעים מאיתנו ברמת הפרט. גר יהודי, גר גוי, הגוי רואה את היהודי, יפה מאוד, לומד ממני. מה קראת ביטוי רוחניותה של התורה הישראלית? זה כולל מוסר ואמונה. כן, מוסר, מידות טובות וכל דברים כאלה, וגם מצוות פה ושם. זה הרוחניות. רוחניות זה כולל אמונה ומצוות.
ראו את האמונה והמצוות שלנו, אמרו, יפה מאוד. מה? חלק מהמוסר שלנו. לא רק חלק מהמוסר, גם חלק מהמצוות. לקחו, כי זה ברמת הפרט. הוא פרט, הוא פרט. נו, נראה. זה ניתן לחיקוי. מה שלא יכלה הנשמה החילונית של הטבע לעשות עם האידאה האלוקית ביותה במלוא תוקפה. אבל לחכות, מלכות ישראל לא יכלו, זה לא בחשבון. זה עולם אחר. זה ממלכת כהנים וגוי קדוש. זה לא... זה עם לבדד ישכון. בגלל שזה הכלל. ממלכת כהנים וגוי קדוש. אמרנו, גויים אין דבר כזה ממלכת כהנים וגוי קדוש. זה חברת אחריות. חברת ביטוח. זה מה שנקרא היום בארץ מדינת כל אזרחיה. יש כל מיני אזרחים? נסדר. לחיות יחד. זה נכון, אבל הכלל המתוקן הוא מרשים, לא על ידי האמונה, כי האמונה שלנו היא שלנו, ולא על ידי המצוות, אלא על ידי רוח היהדות. רוח היהדות, יש דבר כזה, רוח היהדות. האווירה הכללית שיש ביהדות. רוח היהדות זה דבר מורפל. זה דבר גם רחב. רחב מאוד. מה רוח היהדות על זה, על זה, על זה? כשמדינת ישראל, מלכות ישראל, נמצא בשיא, בגויים מתרשמים, הם תופסים את הרוח של הדבר. יש יהודים, לפעמים מדברים על זה, רוח היהדות. רוח היהדות בשבילנו זה לא יכול להחליף את היהדות, אלא זה יכול להיות קומה נוספת. כלומר, מידת הזהירות, הזריזות, הנקיות, זה יהדות. פרישות, טהרה, חסידות. זה רוח היהדות. אז הגויים הם קולטים את רוח היהדות. יש לי חבר, הוא נגר, ואני רופא, אבל אני יכול ללמוד ממנו. לא נגרות, אלא הרוח. הוא מסור, הוא ישר, הוא עדין. רוח הנגרות שלו. אני מתאים לעצמי דברים. זה במצב העליון. אני מתרשם. אנחנו שואפים שרוח היהדות תשפיע גם על המדינות או רק ברמת הפרט? לא, גם על המדינות, גם על הכל. כי זה רוח. זה משפיע על האישיות, על המבט, על הכל. אנחנו לא יודעים בדיוק, וגם לא בערך, איך הדבר הזה ייעשה. אנחנו גם לא יודעים איך שלמה המלך השפיע. והיו באים מלכים לארץ. ובאה מלכת שבא, ותנשאו בחידות, והיא ראתה את זה, את זה, ולא היה עוד רוח בפיה. אבל תכלס בשטח, מה היא עשתה? אנחנו לא יודעים. הייתה לה התרשמות עצומה. יש לפעמים התרשמות עצומה, ואחר כך זה חולף. לא, לא, זה התרשמות. אז זה הגויים. הם סוף יספגו מרוח היהדות. זה דבר טוב ובריא ונפלא וכולו. פה לא מדובר על זה, פה מדובר בחיקוי.
חיקוי זה מסובך, חיקוי. זה כמו הבדיחה. תראה, זה לא מספיק ללמוד מהרב. צריך להסתכל על מעשיו ולהתנהג כמותו. סע לרב, ראה איך הוא מתנהג ועשה כמותו. דפק בדלת. הרב היה חולה. ישב עם חלוק על יד השולחן, עם איזה כובע לילה, ואכל דייסה עם כף עץ. מיד הוא נסע הביתה, לבש חלוק, כובע שינה, ואכל דייסה עם כף עץ. זה חיקוי. זה מסוכן חיקוי. אחר כך הוא מסביר בהמשך. אבל הרבי הוא אדם קדוש. לא, הוא לא אדם קדוש, הוא פרא אדם. אבל הוא חושב שבגלל שהוא ילבש חלוק ויקף, הוא כבר כמו הרבי. החיקוי הכי גדול של עם ישראל, של היהדות, ידוע, זה הנצרות. אחר כך ידבר על זה. אז זה ברמת הפרט. הדבר הזה, כן. הרעיון הזה, כן. זה, אלה דברים נקודתיים ברמת הפרט. אבל האידאל הגדול זה להיות ניזון מרוח היהדות. רוח עצומה, גדולה, שנושבת. כן. אבל הם כן זיהו משהו. בוודאי זיהו משהו. ברמת הפרט. רמת הכלל אין מה לזהות, הכלל כולו רקוב. של ההורה של הפרט. כיוון שהפרטיות נשא ראש, אז נשא ראש, מיד מצא לו מקום להתגרד ברוחניותה. זה הולך לשתי שורות לפניכם. בגלל שהפרטיות נשא ראש. מה? מלכת שבא. לא, זה הסברתי קודם. אמרתי שמלכת בא, שבא, מלכת שבא בא, והתרשמה מרוח היהדות. זה הסברתי קודם, נכון. ותנסו בחידות וכו'. מה שלא יכלה הנשמה החילונית של התבל. העולם יש לו נשמה חילונית. האנגלים, העניים, יש להם נשמה חילונית. האנגלי הפרטי יש לו נשמה אלוקית. חילונית זה לא קדוש. זה מה שאמרתי קודם. חברת ביטוח, הסכמים. הדבק האנגלי הוא דבק חילוני, פרקטי, מעשי, תועלתי. הוא לא דבק רוחני. יש לפרט נשמה, יש לאומה נשמה. בעם ישראל לפרט יש נשמה קדושה, ויש לכלל נשמה קדושה. אצל הגויים יש לפרט נשמה קדושה, לאומה אין נשמה קדושה. וקל וחומר לתבל למין האנושי. זה הכל אינטרסים. אז הם מנסים לסדר את האינטרסים בצורה טובה לכולם. אבל זה חילוני. מה שאמרנו קודם, הפרדת דת ומדינה. האמריקאי הפרטי הוא דתי, המדינה של ארצות הברית היא מדינה חילונית. אין לה נשמה דתית, אין לה חוקים דתיים, זה חילוני. אז הנשמה החילונית היא לא יכולה לחכות את מלכות שלמה, אלא מה כן? אמרנו רוח התורה.
שזה מושג מאוד מאוד מורפל. ואני אמרתי קודם, לא, אנחנו לא יודעים איך, מה מלכת שבא, ואנחנו גם לא יודעים מה יהיה בעתיד. רוח שיערה בעצמה, מה שלא יחלן שם החילוני, שיערה בעצמה הייתה יכולת לעשות עם ידי הדתי, זה נוכל לעשות. אלוקי הוא לא יכול להיות, דתי כן. יש יהודי דתי, פה הדת הזאת מוצאת חן בינינו, גם אנחנו נהיה דתיים. יש דברים יפים בדת, לחיים, יפים, מוסריים. אז יש בעולם מהלך של חיקוי הדת היהודית. כמו שאמרתי קודם, לחכות את הרבי אי אפשר. לחכות את הרבי החולה אפשר. שערי. לא דווקא אומה החיה כולה ואור האידאה האלוקית צריכה לזה, כי אם לב חפץ בחיי עולם הוא מלא רוח ונטייה מוסרית של יחידים, וזה אפשר למצוא בכל מלוא העולם. בשביל לחכות את עם ישראל, מלכות שלמה, זה לא בבי חשבון. בשביל זה צריך אומה החיה כולה באור הידי האלוקית. אבל בשביל לחכות את הידי הדתית, אני לא צריך דווקא אומה החיה כולה באור הידי לזה, אלא לב של אדם פרטי, חפץ בחיי עולם, רוצה עולם הבא, הוא מלא רוח, הוא רך, הוא עדין נפש, הוא לא פרי אדם, הוא לא אכזרי, הוא לא אלים, הוא נטייה מוסרית של יחידים. וזה אפשר להימצא בכל מלוא האדם, בכל מלוא העולם. בכל העולם יש צדיקי אומות העולם, חסידי אומות העולם. אין אומה צדיקה חסידה, אבל יש חסידי אומות העולם, צדיקי אומות העולם. ראו ולמדו. לקחו מה שהתאים להם. ותגידו, נו, יפה מאוד. יפה ולא. למה לא? כי זה רק הרבה פעמים. זה חיצוני. זה לא פנימי. זה לא מהפך הפנימי. מזה החל אותו הזיווג המשונה. שאי אפשר שיעלה יפה של הדתות הקיימות ומהקולטורה שבזמננו, הנצרות. חלקים מיוחדים של אור האלוקית של היהדות, בצורה מטושטשת ונדעכת ממקורה, עם יסוד הרעיון האלילי וכל זוהמת הברבריות שבקרבו, מצד המשפיעים העסקנים שנעקרו מבית חייהם, מצד המקבלים העמים עצמם, שהטבע הילידי הוא יותר קרוב להרגשתם, מסוד הרגשתם הלאומית והחברתית. הנסרות היא ערבוב, בלבול, של יהדות ואלילות. למה אלילות? כי האלילות מתאימה להם. למה האלילות מתאימה להם? כי האלילות היא נותנת גושפנקה של קדושה לכל נטיית לב אנוש.
ועל זה הם לא יכולים לוותר. לא יכולים לוותר עד שפיכות דמים, עד עזרה, גילוי עריות, לא יכולים לוותר. זה האלילות. אז זה מילי, אז יש פה זיווג. יהדות ונצרות ואלילות מעורבב. הנצרות זה אלילות. זה אלילות במובן ההלכתי הפשוט, כי הם אומרים שיש אדם אל. אדם אל זה אלילות. מה אתה רוצה? זה אלילות במובן של מתן לגיטימציה לכל מיני דברים שפילים. ולקחו את התורה ואת התנ"ך והתאימו לעצמם. הנצרות זה יהדות מבחוץ ואלילות מבפנים. זה מסוכן. כי מה שהוא כולו אלילי, הכל ברור. אבל מה שאלילי בחוץ, בפנים, ויהדות בחוץ, הנוצרים הראשונים אמרו, אנחנו יהודים. אנחנו יהודים דתיים. קיימו כל תרי"ג מצוות. אחר כך שינו, ביטלו הרבה הרבה מצוות. אז הם אמרו, אנחנו עם ישראל נצרות סלט. זה לא רק הנצרות, זה כל תרבות המערב היא סלט של חלקים מן האורה האלוקית שלנו ובצורה מטושטשת ורעיון אלילי ברברי. ברברי הכוונה רשע, אלים, שופך דמים. האסלאם הוא פחות בעייתי מבחינת זה. האסלאם הוא לא אלילי. אבל יש בעיה אחרת. זה לא הנושא כרגע. פה מדבר עמי הקולטורה שבזמננו. עמי הקולטורה שבזמננו זה לא ערבים. פעם זה היה. פעם הם היו ברמה גבוהה מאוד. היום הם לא, הם ברמה מאוד מאוד נמוכה. הם כישלון שאי אפשר לתאר. עמי הקולטורה היום זה המערב. זה העמים הנוצרים. זה זיווג משונה. זה שידוך בין שני דברים שלא הולכים יחד. כן. למה לא עדיף קצת טוב וקצת רע מאשר רק רע? אף אחד לא שואל אם עדיף או לא עדיף. הוא מתאר את העובדות. אבל אם אתה שואל אם עדיף או לא, ודאי. כי כל דבר צריך לתקן בהדרגה. עזוב, עזוב מצוות. תפסיק לרצוח, אוקיי? אחר כך תפסיק לנעוף. אחר כך תפסיק לגנוב. אבל אם הוא מתלהב בכנסייה, אז יקבל דוק גושפנקה לכל הדברים המושחתים. זה בעיית הדילוג. ולכן היום שהתנ"ך, שהתורה תורגמה ליוונית, זה כיום שנעשור בו חטא העגל וכו' וכו'.
עשרה בטבת. למה לא לתרגם? כי זה לא שייך להם. שייך להם שבע מצוות בנוח. וגם זה הם בקושי מקיימים. זה צביעות. ולכן זה לא טוב. אבל, אומר הרמב״ם, בהלכות מלאכים פרק י"א הלכה ד' בצנזורה, בסוף גם מזה יצא טוב. כי הקדוש ברוך הוא אומר, יודע להוציא טוב מרע. לא מחשבותיי, מחשבותיכם, דרכיכם, דרכיי, כאן שרגבו. אבל ודאי, שזה לא מהלך נורמלי. הוא כתב ספר על זה, הרב גרינוולד, על הדילוג. איך קוראים לספר? מה? שהוא מדבר על כל מיני דילוגים. הם לא קוראים... מה? הם לא קוראים ספרים של הרב גרינוולד. אתה מפותח. הוא מביא הרבה דוגמאות של קפיצות ודילוגים. דילוגים לבית המקדש, דילוגים ללמוד קבלה, לימודים... אז אותו דבר כאן. פה הוא אומר, זה זיווג משונה. זה דברים סותרים. שאי אפשר שיעלה יפה. כי זה סתירה פנימית של ברבריות עם מילים גבוהות. עזוב מילים גבוהות ועזוב ברבריות. זה סתירה של הדתות הקיימות, הוא אומר פה, דתות. אבל אמרנו נצרות, פרוטסטנטים, קתולים, וכולו. גם האסלאם, במידה מסוימת. הספר, הקוראן, הוא חצי תורה, תנ"ך, מדרשי חז"ל, והוא חצי פראות וגסות. פראות של שפיכות דמים ופראות של גילוי עריות. יש הוצאות של הקוראן שיש טור אחד, מה שנלקח מן התורה ודברי חז"ל, דברים יפים, וטור שני דברים אחרים. ההוצאות האלה של הקוראן מאוד מביכות את האינטלקטואלים המוסלמים. כלומר, כמעט אף אחד. כי רובם אינם אינטלקטואלים, אפילו לא יודעים לקרוא. בוודאי לא הוצאה מדעית, מדעית. זה מלא פראות ורצח ומדרס, מעורבב. חלקים מיוחדים של אור האלוקית של היהדות, מיוחדים הכוונה מסוימים, כמובן בצורה מטושטשת, מבולבל ונדעכת ממקורה. נדח, קוויץ' נהרס, עם הרעיון, עם יסוד הרעיון האלילי. מה זה אלילות? אלילות זה לא רק בעיה של טעות מחשבית, במקום אל אחד יש שלושה או עשרה, אלא עם כל זוהמת הברבריות שבקרבו. האלילות, האדם האלילי הוא אדם ברברי, הוא רוצח, הוא אונס, הוא גונב, הוא פרא אדם, האדם האלים. האלים הם כאלה, הם פראים, אגואיסטים, אינטריגות,
האלים של יוון, האלים הקדומים של בבל, כמו שרואים בכתבי בחוקה חמורבי ועלילת גילגמש וכולו, האלים הנורדים, נורדים שם, שוודיה וזה, הם הרשעים, האלים האלה. עסוקים בקומבינות וכולו. הם לא קיימים, אבל ככה מתארים אותם. או האלים הבודהיסטים. יש בבודה ושם. יש אלפי, לא יודעת, מאות אלים. יש אל ראשי שקוראים לו שיבה. הוא רוקד בקריסה. יש לו שלוש זוגות ידיים, והוא ערום. הוא רוקד ערום. מה אני רחום? אף אתה רחום. מה אני קדוש? מה אתה קדוש? אסלאם. מה אני ערום? אף אתה ערום. והאל הזה הוא שחקן כפייתי בקוביה, ואונס נשים נשואות צנועות. זהו. זה האל שלה. מה הוא? אף אתה. מה יהיה? אם יהיה עובד עבודה זרה, שהוא לא פרא אדם. נוצרי לא פרא אדם. עדיין יש כאלה. אומר המאירי, אין לגביו ההרחקות החברתיות. תחזיר לו את עבידתו, תעשה לו חסד. לא שזה נהפך, זה כבר לא אלילות. הוא אלילי מפוספס. כשל חינוכי. הוא אדם מדהים. והמאירי חוזר על זה הרבה פעמים. זה לא מפחד הצנזורה וכו' וכו'. כגון שלא מחזירים לו עבידתו. אני צריך להחזיר עבידה לגנב ושקרן. אבל הוא לא, הוא אדם טוב. איך אומר? הוא גדור בנימוסים. נימוסים הכוונה חוקים, יוונית, נומוס, חוק. טוב, אנחנו באמצע פסקה, אבל נחזור עוד פעם, בפעם הבאה, בעזרת השם.